מורד. אתה יודע איפה אתה נמצא, מורד? מורד. מה קורה? הבן שלי צעק, הבן שלי נזף דם, הבן שלי חזר בני שנתיים. אנשים אכזרים מאוד שעשו לבן שלי ככה, מאוד. אחרי שפתחתי עיניים, מצאתי כל הדולפינים ליד. זה היום הראשון שלך. הנחת שאני מקבל כשאני איתם, אני אומר, אתה לא בא לצאת מהמים. איך אתה מרגיש עכשיו? טוב, כן, פוקר. ואתה זוכר שהגעת בהתחלה? לא זוכר. מה עם הבית? אתה רוצה לחזור הביתה? לבקר? זה די קשה למתחת תמיד, במיוחד שאני חיילת. וזהו, סך הכל פעלנו בני אדם, ואהבה זאת אהבה. החלום שלי... שמורת... מה אני אגיד? יחזור הביתה, אוקיי? יחזור הביתה. עם אלף סוסים. עם אלף סוסים. בכניסה של קלנסווה, יחכו לו שמה. נשמה שלי, אני אוהב אותך, אני אוהב אותך ברוך, אני אוהב אותך מאוד, אני הכל נעשה בשבילך ברוך, כשאתה תחזור כמו שהיית, כשאני גדלתי לך תינוק, איך אני ראיתי לך תינוק מאוד.